אני אומר, זה לא מספיק למנוע מהפלסטינים איחוד משפחות. אם אתה רוצה באמת לדפוק אותם, תאשר להם לאחד משפחות, אבל עם משפחות של אחרים. ואז הם ימותו מהמבוכה. גם לך קוראים אחמד, איזה יופי, גם לבן שלי. אוהב קלפים? קלפים? אוהב קלפים? איחוד משפחות. לא, זה שאתה עושה את הבדיחות הסטריאוטיפיות האלה, זה מאוד מעניין. כן, אני בחור מעניין, אני חושבת. מעניין ולא צפוי. מה אתה רוצה? הייתה לו ילדות קשה, הוא גדל ברעננה. אבל למה הפלשבקים האלה כשאני מנסה עכשיו לתפקד? אתה גדלת ברעננה, כן? אני גדלתי בקיבוץ, העיר הגדולה מבחינתנו הייתה גדרה. מבחינת גדרה זאת לא העיר הגדולה, גדרה. וואו. הוא מנתניה. והיא מעומר. אני התל אביבי היחיד בפאנל הזה. וואלה, גדלת בתל אביב? חוף מציצים. השתזפתי המון. לא טוב. לא טוב לך. ברבה. שכונת אפרים. בנתניה? כן. עם שקה? מול שייה. שייה? היה לו חמור בעגלה, כן. ילד, אבל ילד, בוא הנה. אל תפחה. אל תאמין לאף אחד, כולם גנבים. כל היום כסף, כסף, ושאף אחד לא רואה בום, בום, בום. רוצה סיגריה אסקו? רוצה לראות לחמור את הבום, בום. כל הילדות התעללו במינית. עכשיו, את מי אני תובע? את קהילת יהודי וילנה, את מי אני תובע? הוא וילנאי? אתה, זה הדמות מזה, זה הדמות מהמכס. מהמכס? כן. אני ממחזר את כולם, אני כבר לא יודע מי זה מי.